אז הפוך, בנט, הפוך. אני עכשיו הולך להסביר לך, תוך דקה, למה מחירי הפירות וירקות בארץ כל כך גבוהים, ואיך מורידים אותם. בנט חרטט למצביעים הימנים ששלחו אותו לכנסת, שלעולם, אבל לעולם הוא לא יישב, לא עם לפיד ולא עם מנסור עבאס. ואז הוא לקח את 6 המנדטים שהוא קיבל מהם, וחרטט עליהם חרטוט שהפך אותו לראש הממשלה עם מספר המנדטים הנמוך ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל. והיום הוא רואה בסקרים ש6 המנדטים האלה גדלו לחניון ענק של מנדטים, של אזרחים מבולבלים שלא יודעים למי להצביע. ועוד בנט ראה בסקרים ש27% יצביעו בבחירות הבאות על פי שיקולי יוקר המחיה והמלחמה בעושק הציבור. 27% אומרים המצב הכלכלי, יוקר המחיה. מה שאומר שהמפלגה הכלכלית בראשותי, ירון זליכה, תהיה אחת המפלגות החזקות בכנסת הבאה. אז האסטרטגיים הפוליטיים נבהלו שיש עכשיו לציבור למי להצביע. אז הם הציעו לו להתחפש לירון זליכה ולהתחיל לדבר על יוקר המחיה. כל מה שצריך לעשות זה לייצר עוד, ואז המחירים ירדו. אבל מה לעשות? שאפילו שלשנינו יש אמנם מעט שערות על הראש, מה שיש בתוך הראש שונה לחלוטין. אז עכשיו בנט מספר לנו שהוא יודע איך להוריד את מחירי הפירות והירקות? ולא צריך להיות פרופסור לכלכלה בשביל להבין שבנט ממשיך לחרטט. הוא מציע להגדיל את גידולי הפירות והירקות במדינת ישראל, זאת בזמן שהחקלאים משמידים טונות רבות של תוצרת חקלאית, כי לא משתלם להם למכור אותה למתווכים ולרשתות המזון במחירים העלובים שהם נותנים להם. כל מה שצריך לעשות זה לייצר עוד, ואז המחירים ירדו. הפוך, בנט, הפוך. התוכנית הכלכלית המפורטת להורדת מחירי הפירות והירקות נמצאת באתר המפלגה הכלכלית בראשותי. לך תקרא אותה, תלמד, לפני שאתה מחרטט לנו. הבסיס שלה אומר שצריך לפתוח את השוק לחלוטין, ליבוא, יבוא של פירות וירקות מחול. ובמקביל צריך להילחם מלחמת חורמה ברווחים החזיריים של רשתות המזון ובמאכערים שחותכים קופונים בדרך מהחקלאי ועד לסל של הציבור. וכמובן צריך לפצות את החקלאים הישראלים בתשלום כסף ישר לחשבון הבנק שלהם, בדיוק כמו שעושים באירופה. כך שימשיכו לייצר חקלאות ציונית על אדמת ישראל, ובמקביל עם ישראל יענה ממחירים נמוכים והוגנים. חרטוט נעים, בנט.